עם ישראל, תשמעו סיפור, סיפור. שמעתי את הסיפור היום, למעשה הוא קשור עם אתמול וקשור עם שמשום. יד ראשונה, אשתי שתחיה, היא מחזקת נשים שישמעו טהרה. טהרת המשפחה, כל הבית היהודי עומד על טהרה. מדברת כבר שנים עם נשים, תשמעו טהרה, כדאי לכם. כל אחת ברמה שלה, יש כאלה שלא שמרו בחיים טהרה, יש כאלה שומרות, אבל לא מספיק טוב. יש אחת שאיתה כבר כמה חודשים, מחזקת אותה, מדריכה אותה בענייני טהרה. הבחורה הזאת, האישה הנשואה, היא חברה של נועה ארגמני, זאת ששוחררה אתמול באיזה מבצע שם ברפיח. תקשיבו, זה פן לפנאים. זאת, לא אגיד את שמה, ירושלמית, היא כל פעם שהיא ניתרת מחדש, היא מכוונת שהטהרה שלה תהיה לזכות נועה, שהיא תשתחרר. בזכות שהיא עכשיו תובמת וניתרת, היא מכוונת, היא רצון מפניך בורי דבר, שהזכות הזאת, שהמצווה הזאת, תעמוד לנוע, שישחררו אותה מהערבים, מהחמאסניקים. ככה זה כבר כמה חודשים, מאז שפרצה מלחמה. היום, יום ראשון, היא משאירה הודעה, שבנם שבת, היא חלמה חלום, פנה, שהיא רואה את נוע, חברה שלה, והיא אומרת לה, נועה, מחר אני באה לשחרר אותך. נועה, מחר אני באה לשחרר אותך, תתכונני. והיה לה פלא, איך היא אישה פשוטה, קטנה מירושלים, תשחרר את נועה מהחמאס? מה הקשר? זה היה נר שישי. כמה שעות אחרי זה, אתמול בצהריים בשבת, היה מבצע, פיני פרעים, והשם עזר, שחררו ארבעה חטופים. אחת מהם, נועה ארגמני. אז באמת, מי שחרר אותה? ברוך השם, הימם, נמצא, יהי רצון שהשם יקום דמו של אותו קדוש, שמסר נפש, ארנון, השם יקום דמו, מסר נפש בשביל להציל יהודים. אז בדרך בפשטות, מי הציל אותם? הצבא. זה רק הענף, השורש הוא רוחני, תדעו לכם תמיד, כל דבר שאתם רואים בעולם הזה בגשמיות, זה רק ענף, השורש הוא רוחני. מה הציל את נועה? המצווה של הטהרה, של אותה אישה, שכבר כמה חודשים נטהרת, וכל פעם מחדש היא אומרת, היא רצון שהזכות הזאת של הטהרה, תעמוד לחברה שלי נועה, שתשתחרר שם מהחמאס, ולא בחינם, באו לה בחלום, היא ראתה בחלום ביום שיש כמה שעות לפני השחרור, היא רואה את נועה ואומרת לה, אני באה לשחרר אותך, איך? אין מה, עם רובים? לא. מכוח המצווה של הטהרה, מכוח המצווה של הטהרה, שהנחה לתאר את עצמה כמו שהתורה אומרת, הזכות הזאת שהקדישה אותה לנועה, זה שחרר את נועה. רק אחרי זה, הימה והצבא עשו מה שעשו, חן אוויר, פצצות, עשו מה ש... אבל מה שהשורש ששחרר את נועה ארגמני, שהשם ישמור אותה, זה המצווה שהחברה שלה נטהרה, טהרת המשפחה כבר כמה חודשים מקדישה במסירות נפש את המצווה לזכותה של חברה שלה, זה אמרת לה, לכן היא ראתה בחלום שהראו לה שהיא זאת שמשחררת את נועה. אתם שומעים? אנשים יקרים, נשים יקרות, מה כוח של המצווה, טהרת המשפחה, קדושת המקווה, מה כוח, ישראל ערבים זה מזה, ישראל עוזרים זה מזה, ישראל משפיעים זה מזה, אתה עושה מצווה פה, וזה עוזר ליהודי במקום אחר, ככה זה, זה עם ישראל, ערבים זה מזה, יש בינינו ערבות, שותפות, בואו נתחזק כולנו, בשמירת התורה, המצוות, הטהרה. האמת שלפני שבוע וחצי בערך דיברתי עם יהודי חשוב, יש לו בר מדרגה, בר מדרגה, שבועיים כבר, בר מדרגה, מהצפון. שאלתי אותו, מה אתה מבין שצריכים להתחזק? והוא יש לו בר מסקה. הוא אומר, שני דברים,
שני דברים תמה שאתה יכול לחזק את עם ישראל, שמירת שבת וטהרת המשפחה. שמירת שבת וטהרת המשפחה, כך הוא אמר לי. אז עינינו הרעות, מה הכוח של המצווה הזאת? אז נשים יקרות, תמסרו נפש, תמסרו נפש, אתן מזכות את עם ישראל, לא בחינם אמרו בזכות נשים צדקניות, עם ישראל נגרו בעבר שהם ניתרו, הכינו את עצמם לבעריהן, בזכות המצווה הזאת שנשים היום מקיימות, אז תבוא הגאולה. בזכות נשים צדקניות נגדרנו ממצרים, בזכות נשים צדקניות, כמו האישה הזאת, חברה של נועה, שהקדיש את המצווה של הנועה, בזכות נשים כאלה, אנחנו עתידים להיגרם. השם יזכנו. האמת היא שזה לא פעם ראשונה שאנחנו שומעים צדיקים שפוענים ורואים בגשמיות דברים וחושבים שזה מה שזה, אבל לא יודעים שמאחורי זה עומדים עניינים מוכנים. סיפר הרב יהודה זאב רייבוביץ', זכר צדיק וקדוש לברכה, שהיה רבם של הרבה אדמו"רים וצדיקים בדור, ראש הרמ"ד והצדיקים, או מהשורה הראשונה של הצדיקים הנסתרים, הרב של מורנו, הרב שלום ארוש, בן ימנה, שהשם ירפא אותו. הוא סיפר שכאשר היה מבצע אנטבה, אז נכון, כולם יודעים שהמטוסים שהם נחתו, המבצע פלאי, כן, זה נס. אחד נהרג שם. היה מבצע פלאי, אבל מה שלא יודעים, שהיהודים שם היו סגורים באיזה מקום, ואם הכל היה לפי התוכנית של הצבא, הם לא לקחו בחשבון שאותם יהודים סגורים שם באיזה מקום כבני ערובה, ולשחרר אותם חייבים לעבור כמה חיילים שם, וזה יכול לפוצץ את הכל, לאבד את האפקט ההפתעה, והכל יכול להשתנות, יכול גם שם טבח. הרב יהודה זאב רייבוביץ' ועוד צדיק, הוא אמר את שמו, הוא אמר, עשינו קפיצת הדרך, אמרנו שם המפורש, והגענו שם לאנטבה, פתחנו את הדמת הזאת שהבני ערובה היו נמצאים שם, וכבר חזרנו לארץ. ובזכות שהמקום שם היה פתוח, אז כבר הכל השתנה והמבצע הצמיח מהר ומשוער. ואם לא היה נעשה הדבר הזה, חז ושלום הכל היה נראה אחרת. אז באמת, כולם לקחו את הכבוד, המטוסים, שהכוח ודאי, הטייסים, השרם והחיילים, ודאי, מסרו נפש, יישר כוח מגיע להם. אבל הם לא יודעים שהיה פה עוד הכנה רוחנית, בסיס. בגין, אני לא זוכר מי היה שם, רבין, היה לו ראש משכה, כן, רבין, היו במסע ומתן עם צדיקים, כן, עם הרב עובדיה ועוד, זה לא היה רק יודעים מה שהם עושים וגשמי, היה גם הרב עובדיה היה בתמונה, והוא נתן את הברכה ואת האישור שלו, את הפסק שלו, ועוד כהנה וכהנה. לא כל מה שרואים בתקשורת, לא כל זה מה שיש. יש הרבה פעמים דברים מאחורי הקרעים. והאמת היא, שככה עם ישראל, לא מה שאדם רואה זה מה שיש. הקדוש ברוך הוא מסתיר את עצמו, ההשגחה של הבורא יתברך מאחורנית, זה משפיע את הכל. ודעו לכם, אחים יקרים, אנחנו עושים טוב, כן, השם ירחם לכם ואתם תחרישון יהודי, שומר קדושת בית הכנסת, אתם תחרישון בבית הכנסת, לא תדברו, שמעו קדושת בית הכנסת, בזכות זה השם ירחם לכם. אתה צריך להשיב ומענב, להאמין באמונה השממה, שהתורה, לימוד התורה, קיום המצוות שאנחנו עושים, זה משפיע יותר מהצבא. אליהו הנביא נקרא, אבי אבי, רכב ישראל ופרשיו. ככה מכונה אותו אלישע, אבי אבי, רכב ישראל ופרשיו, אומר רש"י, טוב לעם ישראל יותר מפרשים, יותר מסוסים. צדיקי עליון שבדור, בכל דור, הם עומדים כמגן בשביל עם ישראל, והם עוזרים יותר מהצבא. רק לא יודעים, אדם יראה לעיניים, השם יראה ללבב. דעו לכם, מי שמחזיק את עם ישראל באמת, זה התורה.
זה המצוות, זה המעשים הטובים. אנחנו רואים עכשיו, נמצאים עכשיו במצב שאין לנו להישען, אין לנו אבינו שבשמיים, יותר ויותר רואים שהערבים יורים, ואין לנו תמיד מענה. אין תמיד מענה, אין תמיד תשובה, מה אפשר לעשות? אנחנו נעשה את המלחמה שלנו. אנחנו נעשה את המלחמה שלנו, אנחנו מבקשים, עד שאתם צועקים הדתיים, רוצים שוויון בנטל, רוצים שוויון בנטל, תתגייסו. אנחנו זורקים עליכם את הכדור חזרה, גם אנחנו רוצים שוויון בנטל. למה אתם לא שומרים שבת? למה אתם לא שומרים מצוות? למה לא שומרים טהרה, קדושה, שמירת עיניים? רוצים שוויון בנטל? למה אנחנו הדתיים על הכתפיים שלנו, כל המסע הרוחני, כל הכובד של שמירת התורה והמצוות על הכתפיים שלנו, רוצים שוויון בנטל, גם אתם תשמרו. בעזרת השם.